בשביל לנצח משהו צריך לקבוע זמן כל יום. חצי שעה זה הכי טוב, אבל גם רבע שעה, גם מצוין. והתמדה של יום יום. למעשה כל התשובה של האדם תלויה במה? שהוא יקבע לו זמן להתפלל. אתה מקדיש לזה זמן. מקדיש זמן לזה. שאתה כל יום יש לך מלחמה בנושא הזה. מי שיגיד לך, לא, לא הצלחתי, בסדר, לא הקדשת הזמן, לא הצלחת. שנצח כזו מלחמה קשה, לבטל תאווה מסוימת, תקבל תאווה מסוימת, תקבל אצלה מסוים, שבאמת הוא ניסיון קשה בשבילך בחיים. זה לא יכול להיות אם אתה לא תקדיש לזה זמן כל יום. הדבר הכי הכי חשוב, שמה הוא הכי חשוב? שאתה מחליט, שאתה לא תעזוב את המלחמה הזאת, אין, מה יהיה? אתה כל יום מקדיש זמן לזה. בא אליי למלחמה הזאת, לא משנה, יעבור לך ירידות וקשיים ותפילות. אתה לא תעזוב את התפילות האלה. אז אם באמת החלטת וקדשת הזמן ואתה חזק בדעתך, שאתה כל יום תבוא להילחם, יש לך עכשיו את כל הכלים לנצח את המלחמה.